טוב, אז לכל אומן וצייר שרואים את הסרטון הזה, בבקשה אל תעבירו. אני הכנתי יצירה בבית שלי של מעמד אוכל לציפורים. שמתי כאן ציפור, שמתי קרטון ביצים שכאן בכל חור אני אשים את האוכל. סתם זה מעמד שהם יוכלו לעמוד כאן, וזה סתם ציפור שיוכלו לראות כאילו שזה מיועד לציפורים, וזה כאילו מעמד כזה שכל ציפור תוכל לעמוד כאן על הדברים האלה. אז בבקשה, כל אומן או צייר שרואה את הסרטון הזה, תדגישו לי סרטון שאתם מכינים את הדבר הזה רק פי 1000 יותר יפה. ביי, להתראות. Raining, falling down hard, I know that we are fading. Want something more, if you would just stay here.